תגיד, אודי, מה המשחק שהכי זכור לך השנה? גביע נגד נהלל, זה היה סיבוב שני של הגביע, קבוצה שהגיעה מליגה מעלינו, קבוצה מאוד טובה, מאוד כישרונית, הרבה מאוד אמרו לי שיהיה לי מאוד קשה לנצח את המשחק הזה, אבל הילדים הגיעו עם אמונה מאוד מאוד גדולה, עבדנו כל השבוע על מה שצריך. המשחק התחיל טוב, גול בחופשית, אדירה של איגור מספר 24, המשיך אחרי זה במהפך שלהם ל-2-1, אחרי זה אני הפכתי ל-3-2, עשו לי 3-3, הגענו לפנדלים, שם הילדים באמת גילו אופי אדיר, שאני לא ציפיתי מילדים בני 12. שמו 5-5, השוער שלקח פנדל שם את הפנדל הרביעי, ועלינו שלב נגד קבוצה באמת אדירה. זה הראה להם לאורך כל העונה שככל שאנחנו יותר מאמינים בעצמנו, ככה אנחנו יכולים לנצח כל קבוצה. ובסוף אני כמאמן מנחיל להם לא רק לכדורגל, אלא להכל, ללימודים, למשפחה, הכל, הערך של מוטיבציה, הערך של רצון, הערך של להאמין בעצמי כמה שיותר, ובסוף האופי הזה, זה יותר חשוב לי מכל ניצחון או כל תוצאה שלי.